ראוי להגנה. עכשיו לסיפור אחר לחלוטין. בבית החולים תל השומר מאושפז 3 שנים מוחמד, ילד פלסטיני מחאן יונס שהרופאים נאלצו לקטוע את 4 הגפיים שלו בשל מחלה נדירה. משפחתו מתנכרת לו, ורק הסב מלווה אותו יום יום בדרך לשיקום חייו. הנה הכתבה של דורית סטאריק, כוח החיים. כמעט אני 3.5 שנים פה בבית חולים. כל החיים שלי כאן, כל החיים שלי איתו, ואין לו אף אחד חוץ ממני. מוחמד נולד בחאן יונס, לוקה במחלה גנטית נדירה. בגיל 2 החלה בריאותו להידרדר. הרופא המטפל בעזה המליץ להעבירו בדחיפות לבית החולים ספרא לילדים בתל השומר. מיה, איזה את הכל? שנתיים. כשהיה מוחמד בן 2, נאלצו הרופאים לקטוע את 2 רגליו ואת 2 ידיו כדי להציל את חייו. כ3 שנים, ובעצם כמעט כל חייו, מוחמד מאושפז כאן. אמא, היא הגיעה עם הילד לבית חולים בהתחלה. ואחרי שקיבלה כמה מילים קשות מבעלה, החליטה שאני אבוא ולשבת במקומה והיא תחזור לילדים ובעלה. בעלה אמר בקיצור, אם את לא חזרת לילדים שלך, אני אדאג לעצמי שלהביא לי עוד אישה שתשב עם הילדים. היא חילדה את בעלה וביקשה ממני לשבת עם הילד והיא תחזור לבעלה. הוא הגיע לכאן כשסכנת חיים נשקפת לו. התחלנו מהר מאוד בפעולות ראשונות של לייצב את מצבו ולהבחן את מחלתו. מדובר במחלה מאוד מאוד נדירה. כמוהו יש כמה עשרות חולים בודדים בעולם. הוא היה הראשון בארץ שהובחן עם המחלה הזאת. לאחר בדיקות התגלה כי הדרך היחידה להצלת חייו של מוחמד הקטן היא השתלת מוח עצם מתורם מתאים. אז כמובן התחיל מרוץ נגד הזמן כדי למצוא תורם מתאים מבין בני המשפחה. זו התורם האידיאלי אם אנחנו מוצאים אח או אחות. התברר כי הוריו של מוחמד הם קרובי משפחה מדרגה ראשונה, הנושאים את הגן הפגום. גם אחיו וקרובי משפחה אחרים אינם מתאימים להשתלת מוח עצם. יחד עם זו, בשלב מסוים גם האמא נכנסה להיריון. והחלטנו לבצע איזושהי פעולה, הייתי אומר, הירואית, לנסות להביא את האימא ללדת כאן על מנת שאולי העובר שהיא נושאת ברחמה ישמש כתורם מתאים. כל האשפוז של התינוק הזה בתחילתו היה ממומן על ידי הרשות הפלסטינית. בשלב מסוים הרשות הפלסטינית הרימה ידיים. גם את התשלום בעבור הבאת האם ללדת בישראל מימן בית החולים. האמא ילדה כאן תינוקת שמצד אחד הייתה מתאימה בסיווג הרקמות וככה נתנה לנו איזשהו זיק של טבעה, של תקווה, מצד שני לא נשאה גם את אותה מחלה ולכן כמובן שלא יכלנו להשתמש בה וככה בעצם נסגר גם החלון, הייתי אומר, הכמעט אחרון של אפשרות לבצע השתלת מוח עצם. מכאן ואילך מוחמד נע בין חיים למוות. יוצא ונכנס ממחלקת טיפול נמרץ, מבריא מזיהום אחד רק כדי ללקוט בזיהום אחר, קשה עוד יותר. לצערנו אחד הזיהומים היה על ידי זיהום של על ידי חיידק אלים, אלים מאוד, שנקרא קלפסיאלה, שלצערנו מותיר אותו עם צלקות עמוקות בגפיים. החיידק גרם נמק בגפיים, והנמק סיכן את חייו של מוחמד. בצורה כזאת שכעבור זמן מה על מנת להציל את חייו אנחנו נאלצים בעצם לקרות את 4 הגפיים ובעצם בצורה כזאת להשאיר אותו בחיים. היה נורא, נורא, ממש נורא קשה וכואב. איך ילד יכול לחיות בלי 4 גפיים? רבנו לעולם, זה לא יד ולא רגל ולא 2 וישאר 2, זה 4 גפיים, ילד נכה לגמרי. אתה מוחמד. צריך להבין מה הייתה האלטרנטיבה. האלטרנטיבה היא מוות.
התינוק הזה, בלי הפרוצדורה הזאת, היה מת. ואני חושב שהמחיר שנאלצנו לשלם הוא מחיר כבד. מצד שני, הענקנו לו חיים, ואני חושב שהוא בסופו של דבר הראה לנו את הדרך, הוא רוצה לחיות. בחדר הזה מתגוררים אבו נעים ומוחמד נכדו האהוב. רחוק מביתו בחאן יונס, רחוק מאשתו וילדיו, ישן במיטה צרה, בחדר הצפוף, ואוכל את מה שמספק לו בית החולים. כך יום יום, יותר משלוש שנים. כל הזמן יושב בחדר. תיאשתי מהחדר, אני יורד קצת בשמש, נשום קצת אוויר וחוזר לחדר. הוא בעצם אימץ את הילד, אם לא בצורה רשמית, אז בוודאי בצורה בפועל. אני אבא ואמא והכל. אני כל החיים של הילד. בלעדיי הוא קשה לו. בבא. כן. לרד. דקה לרד? עתיד של הילד מת. ילד חי מת זה. זה חי מת, ממש. לא יכול לעשות שום דבר. שום דבר לא יכול לעשות. שורף בנדיים על ידו. מת. אחרי הקטיעה, כשהילד מתאושש מעט מן הניתוחים הקשים שעבר, והייתה תקופה של רגיעה במחלתו, מחליט הסב, באישור הרופאים, לשוב לחאן יונס, לאחד את הילד עם משפחתו. כשהילד שלקחתי אותו ונכנסנו לעזה, הילד שם את הראש שלו פה על החזה שלי ואומר לי, לא, עזה, לא רוצה את עזה. אחים שלו ראו אותו. במצב שלו כאב להם. היה להם קשה והיה לו קשה. האמא בכתה, האבא ביקר אותו 10 דקות וברח מהבית. ככה אמר, זה תרוק אותו, לא רוצה אותו. הסבתא, הסבא שלו מצד אבא, התחילו לזרוק מילים. קח אותו למשרד המזון כדי שיציא לו מזון ככה שיחיה, או ששים אותו על יד מסגד, או ימות לבד. מילים ממש כואב, מילים ממש כואב. אמא שלו, אני שמעתי אותה פעם אומרת לו, אין לך מה לחיות פה, אין לך מקום פה. למה הראתה את הילדים מזיקים לו, דוחפים אותו, מרביסים לו, וכל 10 ימים הלכנו הביתה. מצבו של מוחמד מדרדר בחאן יונס, והסב מבקש למהר ולהחזירו לבית החולים בישראל. כשאני לקחתי את מוחמד לרשות שמה, וביקשתי להתאם אליי למחסום ארז כדי שאני אכנס למדינת ישראל, אמרו לי שלילי, לא. אתה לא תיכנס. אמרתי למה? אמרו לי שאנחנו בזבזנו הרבה כסף על מוחמד ואין למוחמד טיפול במדינת ישראל, זהו. אז אמרתי להם, אני לא רוצה מכם לא כיסוי ולא התחייבות ולא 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 ולא. מוחמד מטופל על תל השומר. ביקשו ממני, אני ואבא שלו נחתום כדי שהרשות לא תפסיד ולא תבזבז גרוש אחד על מוחמד. הביקור בחאן יונס הותיר פצע פתוח בנפשם של השניים. כשהם שבים לישראל, הרופאים מנסים שוב לייצב את מצבו של הילד. שוב אנחנו נכנסים לתוך אותו מעגל קסמים של תרופות וזיהומים וסוף סכנת חיים, ולאט לאט ייצוב המצב והפחתה של התרופות, ולאט לאט ייצוב מצבו. מה שלומך? טוב. טוב. הכל בסדר? ומחלתו היא מאוד שקטה, אבל היא שמה, ויכולה להתלקח בכל רגע. אנחנו מקווים שלאורך זמן מחלתו יותר ויותר תהיה רגועה. מי מתוק? מוחמד אינו היחיד שמטופל כאן. בבית החולים ספרה לילדים בתל השומר, מאושפזים בממוצע כ-40 ילדים פלסטינים בכל חודש.
30 מעזה ואחרים מהגדה. בעבור האשפוז והטיפול משלמת בדרך כלל הרשות הפלסטינית. אז האמא נמצאת פה כבר 7 חודשים, הם מהגדה. מחלה קשה במערכת החיסון, עברה שתלת מוח עצם, שכרגע לאט לאט מתאוששת מההשתלה השנייה, והיא מקסימה. איך אפשר לעמוד מנגד כשמוגשת בפניך בקשה על ילד מאוד חולה, שאתה יודע שאתה יכול לעזור לו, והוא כמובן לא יכול לקבל את שום טיפול בצד השני. היי. שלום. מה נשמע? חסן? אז חסן זה עוד תינוק עם בעיה במערכת החיסון שעבר שתלת מוח עצם מוצלחת, בני חודש וחצי, אבל בסך הכל מצבו הכללי הוא מצוין, והוא חמוד. הקשרים הם על אף המצב של מלחמה בינינו, על אף שבעצם המעברים הם סגורים לנו. זה אולי אחד הקשרים, אולי האחרונים שנשארו בינינו לבין הצד השני. עכשיו צריך לעשות מאמץ אישי לשמוע על הגשר הזה. יש לנו את היכולת, יש לנו את, צריכה להיות לנו את האחריות לטפל בחולים האלה. טלפון אבא לא מרים, לא רוצה לשמוע, לשאול למצב של הילד. כל הזמן אמא שהיא מתקשרת. היא לא מתגעגעת לראות את הילד? היא מתה לראות את הילד, בעלה לא מרשה לה. אין לה כוח, מסתפקת בתמונות. מבא. נו. איזה יפה. אבא, מה אומרים? תודה. עוד פעם? תודה. מוחמד משתמש באין ידיים ובאין רגליים כאילו היו שם. מתמודד עם המגבלות הקשות ולא מוותר לעצמו. יודע בדיוק מה הוא רוצה. אני מקדש את החיים. אני חושב שתינוק הזה מראה לנו חיים. הוא פעיל, הוא חמוד, הוא נבון. אני חושב שיותר מכל, לאורך הטיפול שלי במוחמד, ראינו את רצון החיים של מוחמד, את כוח החיים, את המאבק הבלתי נגמר שלו להישאר בחיים. וזה הלך איתנו לכל הדרך. קבוצת ישראלים, שסיפורם של מוחמד והילדים הפלסטינים המאושפזים נגע לליבם, נרתמה לסייע. בומה ענבר, אב שקול, הוא אחד מהם. כל הכבוד לך. כל הכבוד. כל הכבוד. לא בשבילך, של חמודי. יותם, בנו של בומה, נהרג בשנת 95 במוצב ריחן שבלבנון. אתה רוצה שאני אקח אותך למיטה, לישון? עכשיו? לא רוצה? אתה מגלה כזאת רכות, כזו אמפתיה, כלפי אותו העם. איך אתה מסביר את זה? החשיפה לצד הפלסטיני ולשכול הפלסטיני ולאובדן הפלסטיני, ולהכרה שבעצם לאבד ילד בשביל האימא, ואני חוזר ואומר, לאימא, זה בכלל לא משנה אם הילד הוא פלסטיני או ישראלי או מה הנסיבות. וככה, תוך כדי הפעילות, חפור משפחות שקולות ישראליות פלסטיניות, שבזמנו הייתי חלק מהם, מכאן הפניות והבקשות הלכו וזרמו, ומצאתי את עצמי יותר ויותר נמצא בתל השומר. אני לא עושה את זה בשבילו, אני לא עושה כי הוא אמר לי את זה, אני לא עשיתי, את זה כשהוא היה בחיים בתדירות כזאת. אני בטוח שהוא היה גאה בי. בחודשים האחרונים
החל תהליך השיקום של מוחמד. ישר. רים. כל תהליך השיקום לקח על עצמו בית החולים, ולצורך התקנת הפרוטזות אנחנו נעזרנו תורם חיצוני. הפנייה לתורם האלמוני, תורם יהודי דווקא, הניבה סכום של 100,000 שקלים. מהתרומה שהתקבלה נרכשו עד כה שתי תותבות לרגליים, תותבת ליד וקלנועית. הסכום שנותר ישמר לזכותו בקרן מיוחדת. השאלה היא לגבי העתיד. מוחמד בן 3 ו-7 חודשים. הוא גדל. התותבות שהותאמו לו היום לא יתאימו בעתיד. מי יממן אז את התשלום היקר בעבורן? הילד הזה, מוחמד, עדיף העתיד שלו שיהיה במדינת ישראל פה, שפה הם מעריכים את הבן אדם, שים כבוד לילד שיכולים לעשות לו טיפול כמו שצריך. אני והילד חשוב לי, וזה החלום שלי, שאני אחיה במדינה הזאת.